זאת נינה. היא לא כל כך מרגישה טוב היום, היא הקיעה כמה פעמים. אני מנסה לא להילחץ מזה. עכשיו היא קצת נחה, ושמתי לה את הצעצוע ששפרה קנתה למתנה. אפשר לראות שהוא מאוד מאוד דומה לה. הנה, תסתכלו. נינה קטנה, תעשי שלום. תעשי מיהו. רוצה להגיד מיהו? יש לך משהו חשוב להגיד לאומה היום? את רוצה שאני אפסיק לבלבל לך את המוח? מה את רוצה קטנה? מה את רוצה? רוצה לנוח? כן? אני קצת דואגת מזה שהקט היום כמה פעמים. למרות הכל את משחקת ואת רודפת אחרי כדורים מצחיקים שאני זורקת לך. כל מיני טוביות של בגדים, כל מיני קרטונים וכל מיני דברים שאני מאלתרת. אם את מתלקקת זה כבר סימן טוב, ככה אמר לי איזה וטרינר פעם, שכשחתול מתלקק זה סימן שהוא מרגיש טוב. תראה את האוזן של הכלבלב הזה. מה קרה? מה יש? אם את תוקפת אותי זה כבר באמת אומר שאת בריאה ושלמה. נכון צ'וצ'ו קטנה? מה? את רוצה רק לנוח היום? טוב, לא נורא. יש גם ימים כאלה. האמת שאף פעם לא ראיתי שקט כל כך הרבה ובכל כך הרבה מקומות שונים בבית. אז אני קצת לא יודעת. מה את אומרת נינה? יהיה בסדר? יהיה בסדר קטנה? רוצה להמשיך לישון? רוצה שאמא תשתוק? אין לה הרבה מה להגיד כמו שאתם רואים. קצת חלשלושה היום. אבל יהיה בסדר. יהיה בסדר, חייב להיות בסדר. עוד לא החלטתי איך לקרוא לכלבלב הזה, הצעצוע שלה. אבל נשאיר אותו בינתיים בלי שם. אולי מי שרואה את הסרטון הזה יוכל לתת לי שם, להציע לי. ואז אני אבחן את זה בשיקול דעת מעמיק. זהו. מאחלת לך הרבה בריאות, נינה. שיהיה לך טוב. וזהו בינתיים. יאללה, מספיק. ביי.